מה זה כל המים האלה? יאללה, תראה איזה שלוליות. חדש, זה היפו מסדר תוך יומיים. יאללה, בסדר. באותם שנים נחתמת העסקה הראשונה של סאפיינס בחול. עסקת המיליונים הראשונה. אכן, גאווה ישראל. איפה אנחנו? מי זה? תראה מה קטע, עזרה. עזרה, לא? עזרה, עזרה, עזרה. בואו נלך אליו, בואו נראה מה קורה איתו. אגב, זו הייתה המכירה הראשונה של תוכנה ישראלית בכיף גדול, 150 אלף סטרלינג, תמורת סרט ששווה 2 סטרלינג, יוצא מן הכלל. אחת העקרונות של מכירה הנכונה ומכירה טובה זה ליצור קשר טוב מאוד עם מקבלי החלטות. קשר טוב מבטיח הצלחה. המנהל היחידת המיקון היה הודי בשם סמפת קומר. אמרתי לו, קומר ידידי, אין לך ידידים איפה שאתה עובד. אתה זקוק לידידים. הוא אומר, מה פתאום? כולם ידידים שלו. אומר, הם מעמידים פנים. הם כולם שונאים אותך. כולם רוצים לא בטובתך כי ברעתך. אז הוא אומר לי, אז מי יהיה? מי הם יהיו? מי יהיו ידידיי? אמרתי לו, אני וכל החברה שלי. אנחנו נהיה ידידים שלך. אנחנו נעזור לך, אנחנו נקים לך את המערכת בזמן. אתה תתפתח וההנהלה תכיר לך טובה. ואתה תתקדם. וככה זכינו במכרז. וזה אני רוצה גם כן שידעו, כל הארץ, שידעו שסאפיינס היא הראשונה שמכרה תוכנה ישראלית. לחיים, לחיים. נו, אחרי כל הסיפורים שלי, מה דעתך על אימר?